חושב על הטייסים, על הכוחות הלוחמים שטסים עכשיו לאיראן, ונכון שמדברים על עליונות אווירית, אבל גם הם יודעים ששום דבר הוא לא מובטח, וכל טיסה יש בה אלמנט מאוד מאוד גדול של אי-ודאות. אותכם הטייסים מכשירים מלכתחילה להבנות את אי-הוודאות, וזה חלק מההכשרה שלכם. תחשוב על זה, נכון. מה מכשיר בעצם מנהל להפוך להיות יום אחד להיות מנכ"ל? תגיד לי אתה. שום דבר. שלום הקברניט מידן בר. מה נשמע, עמוס? ידידי המנכ"ל. זה קצת היום לשאול מה שלומי כן, וזה, כן, אבל זה לא בנעזוב, פשוט. אני חושב על מה אנחנו נדבר היום? אני חושב שיש לנו הזדמנות לדבר על סוג של ניהול בתנאי אי-ודאות. כי אנחנו היום, רובנו, גם מנהלים מהממד למשפחה, לבניין, לעבודה, בוודאי לחברות, וחיים בקצת אי-ודאות. למשל, קבענו שאני אגיע לפה לאולפן להקלטה, איך שאני עומד לצאת, חזקה. תראה חזקה, ואתה זה, אבל זה לא, זאת אומרת, אני חושב שדיברת נכון, כשאמרת שיש אי-ודאות ברמה האישית, כולנו, אתה יודע, מה אנחנו עוסקים בחודש האחרון, מתי טראמפ יחליט לתקוף, מתי לא, היא תהיה טיסה, לא תהיה טיסה, וברגע האחרון נכון. קורה משהו, והנה, אני אספר עוד דבר, כן, זה לא, למשל, החלטנו שאנחנו מקליטים היום, טרח לפני שבועיים, דלקת בעין, עכשיו אני לא נראה מושלם ואני צריך להחליט. אבל אתה יודע, כן? יגידו עכשיו האנשים, בעלי הניסיון, אני קורא לזה, המבוגרים ששומעים אותנו בהליכה בים כשאפשר, או אפילו הצעירים שהם מקשיבים לנו בממד, הרי כל אחד פה הוא מנהל קטן, והם יגידו לך, תראה, תמיד יש אי-ודאות. אפילו החזאים במזג האוויר לא תמיד צודקים. אפילו התחזיות הכלכליות לא תמיד נכונות. הבן אדם איננו נביא. כלומר, הנחת העבודה שלי, למשל, גם במקצוע שלי, שהוא לכאורה רוטיני וכל טיסה נראית מבחוץ אותו דבר, היא לא. אנחנו לא, בוא נגיד, אנחנו חיים בתנאי אי-ודאות בסיסיים. אז בוא נפרק את זה לאי-ודאות ברמה האישית, כן? שאנחנו צריכים להחליט האם אנחנו קונים כרטיסים, לא קונים כרטיסים, האם אנחנו עושים משהו או לא עושים משהו, ואי-ודאות. וכאן אני יכול להגיד, אולי בניסיון האישי שלי, שלפני שבוע הייתי צריך לטוס לניו יורק, והיה לי כרטיסים, והייתי צריך להחליט האם אני מבטל או לא מבטל. אחד הדברים שאני יכול להמליץ ברמה האישית, זה נכון גם ברמה הארגונית, תשאל עוד מישהו, תתייעץ עם עוד מישהו. למה? כי אנחנו ברמה האישית, יש לנו מחויבות אמוציונלית כמעט, כן לקיים. איך, כבר הייתי מת כבר להיות בניו יורק, ומישהו שאל אותי, תגיד לי, עמוס, מה הלחץ? מה קרה? תדחה את הנסיעה לעוד חודש, כן? לא סוף העולם. ולכן העצה שלי ברמה האישית, תתייעצו עם עוד מישהו, כן? שהוא קצת מרוחק מההחלטה שצריכים לקבל. כן, זה מאוד מעניין מה שאתה, אני חושב, כאילו, זה מאוד מעניין, גם אנשים שאין להם לכאורה כרגע עם מי להתייעץ. אתה יודע, הולכים ברחוב עכשיו בתל אביב עם הטלפון בכיס, ממתינים להזקה. אתה יודע, פיקוד העורף, הוא באיזשהו מקום עונה קצת על ההגדרה הזאת, כי אתה אומר, וואלה, הם תפקידם לייעץ לי, ושווה להתייעץ איתם. והנחיות ברורות הם חלק שמייצר ודאות, ותקווה מייצרת ודאות, וקשרים בין אישיים עם אחרים מייצרים ודאות, אבל בסוף אתה יודע שהילד בן הקטן שנכנס לממד שואל אותך, טוב, אז מתי זה ייגמר, והאם יהיה לנו פורים מחר, והאם ניסע באמת לחופשה כמו שתכננו. אז במקום להגיד לו, אני לא יודע, אפשר להתחיל ללמד גם אותו לנהל בתנאי אי-ודאות. אני לא חושב שזה הנקודה העיקרית, למרות שאני חושב שברמה הארגונית בוודאי, אחד הדברים שמנהלים צריכים להפנים, זה שאין להם באמת יכולת לחזות את העתיד. אז מה הופך ניהול באי-ודאות לניהול באי-ודאות? כל ניהול הוא אי-ודאות. נכון, אתה צודק. ואולי אחד מהדברים... רגע, אני חייב להקליט את המשפט הזה, נכון, אתה צודק. נכון, אבל זה לא שטענתי שאתה צודק בכל. אמר, רגע, אתה עדיין גם בזה תחיה תחת אי-ודאות. רגע, אז אני רוצה לומר לגבי העניין הזה, כן, יש אין ספור של דוגמאות, כן, שמעמידות בכלל, לא בספק, אלא בביטחון רב, שאולי אם יש דבר ודאי, זה חוסר היכולת שלנו לחזות את העתיד. ואולי אחד מהדברים שמנהלים צריכים להפנים, זה שאין להם באמת יכולת לחזות את העתיד. זאת אומרת... רגע, ואז השאלה,
היא לא האם להשקיע את הזמן, כי הדבר המעשי זה שמנהלים יש להם ריטואל שהם עוסקים ב-long term planning. כן, רגע, וזה כל מיני דברים. אם זה גם באנגלית, זה נשמע הרבה יותר ודאי. הנה עוד עצה שנתת הרבה יותר לצופים. ודאי. נכון. אם תגיד את זה באנגלית, זה ייצור... עדיף דרך אגב עם 3 אותיות ו2 נקודות ביניהם. בוודאי. איזה TQM, איזה CRM, איזה TTG, איזה חככה. עכשיו, ולעצם העניין, נכון. כן, זה העניין במה המנהלים משקיעים את הזמן. האם בניסיון נואל לחזות את העתיד, או בעצם איך לבנות את הארגון בצורה כזאת, שהוא יוכל לתפקד תחת אי הוודאות. וזאת השאלה, אולי האתגר הכי גדול של מנהלים, איך לתפקד. בוא ניקח את זה רגע לעולם הטיסה. אתה יודע, עכשיו אנחנו באמת נמצאים פה גם בקומה -1, כשהיא מרחב מוגן, ואנחנו מקליטים את זה תוך כדי מלחמה. אתה יודע, אתה חושב על הטייסים, על הכוחות הלוחמים, שטסים עכשיו לאיראן, זה באמת רחוק. ונכון שמדברים על עליונות אווירית, ואם אני מקביל את זה לצורך העניין לחברה, בוא נקרא לזה, יש לה איזה סוג של איתנות פיננסית, או נתח שוק מובטח וכו', אבל גם הם יודעים ששום דבר הוא לא מובטח, וכל טיסה יש בה אלמנט מאוד מאוד גדול של אי ודאות, שאופף ועוטף את כל התכנון המבצעי המדויק, ואת ההכנה של המטוסים, וההכנה המנטלית כמובן, אבל עדיין יש רק בהבדל אחד, אי ודאות. שאותכם הטייסים מכשירים מלכתחילה להבנות את אי הוודאות, להתנהג בצורה מובנית, וזה חלק מההכשרה שלכם. תחשוב על זה, מה מכשיר בעצם מנהל להפוך להיות, יום אחד להיות מנכ"ל? תגיד לי אתה. רגע, מה מכשיר? באמת שום דבר. חוץ מהשכלה, שכן, אבל השכלה, בעצם אם אתה לומד מנהל עסקים לצורך העניין... אבל אולי גם כישרון מולד, כפי שאימך נהגה לכנות אותך. אז אם זה אתה מתסמך על מה שאימא שלי נהגה לומר, אז כנראה שהיא טעתה, כי היא טענה, כן, רגע, כשהפכתי להיות למשל נשיא אוניברסיטת חיפה, שזה תפקיד ניהולי גם, היא אמרה, אוי ואבוי, משהו לקוי במערכת החינוך, אם אתה, שאני מכירה אותך, הפכת להיות נשיא אוניברסיטה. אבל תחשב, אתה יודע, באמת אני שואל, אנחנו מסתכלים, אתה יודע, כשאתה מסתכל על ניהול כאזרח מהשורה, אתה מצפה למשהו. אתה מסתכל על מנכ"ל של חברה גדולה, על מנכ"לית של חברה גדולה אחרת, אתה מצפה למשהו כאזרח. אתה יודע, קח את זה למשל מעולם התעופה, יש עכשיו כמעט 100,000 נוסעים ישראלים שתקועים בהרבה מאוד מקומות בעולם, והם... אז הנה עצה ראשונה לגבי ישראלים רגע, שנייה, אבל הוודאות, אתה יודע, לוקח אותך למנכ"ל חברת תעופה הגדולה בישראל בעבר. הנוסעים, לפני שהם ממריאים מפה בשגרה, יודעים לשאת אליך עיניים כמנכ"ל, גם אם משהו יקרה. עכשיו הם יישארו בחו"ל. אז אתה כבר הגעת לנקודה שאני רציתי להגיע אליה, אבל קצת עוד שנייה, וזה הסיפור של האמון במי שמוביל את המערכת. תכף נדבר על הדבר הזה שנקרא אמון, אבל לפני הדבר הזה שנקרא אמון, אני רוצה לדבר על עוד איזשהו דבר. תראה, תמיד מה שקורה בתנאים של אי ודאות, וכשקורה אירוע בלתי צפוי, מה שכלול בתוך העניין הזה זה הפחד. כן, אתה באופן טבעי נכנס לפחד, אוי ואבוי, מה יקרה? אחד הדברים, אתה יודע, קראתי, יש מעט מאוד ספרים בניהול, מעט מאוד ששווים לקרוא, אבל אחד מהם, אתה יודע, קראתי איזה ספר דק שנקרא על דאגה, שהוא בעצם אומר, אם אתה נמצא, כי מה שקורה לנו במצב של פחד שאנחנו כפויים, אנחנו מתקשים לחשוב בצורה רציונלית, ואחד מהדברים שהוא מציע, הוא אומר, אם אתה נמצא במצב של פחד, תחשוב מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך, אם מה שאתה פוחד ממנו אכן יקרה. זאת אומרת? בכל רגע, ברוב המקרים, אתה מגלה, אני אתן לך סיפור. הבת שלי לצורך העניין, יום אחד ראיתי אותה, כשהיא למדה, התכוננה לאיזה בחינה בכלכלה, הייתה, מה זה, לחוצה וזה, ואני שואל אותה, תגידי לי, קרן, למה את לחוצה? אז היא אומרת לי, מה, אני לא יודע, אני מרגישה שאני לא יודעת מספיק, ואני לא אעבור את הבחינה. אמרתי לה, ומה יקרה אם לא תעברי את הבחינה? היא אומרת, אני צריך לעשות מועד ב', ומה יקרה אם לא תצטרכי לעשות מועד ב'? אז אני צריך לעשות עוד שנה. אז אמרתי לה, רגע, ואני לא זוכר שאני הגבלתי את השנים שאני מוכן לממן לך את שכר הלימוד. לא, אבל יש פה גם אפקט, תראה, יש פה גם אפקט חברתי. כשאתה לצורך העניין לא מצליח נגיד בבחינה, קח את הדוגמה של קרן.
בכל דבר, זה יכול להיות באוניברסיטה, זה יכול להיות גם בטסט לאוטו. אתה בסוף מיד מקוטלג חברתית לאיזשהו שוליים מסוימים. נכון, אבל מה שאני רוצה לומר יש זה... לזה אפקט מאוד משפיע. רגע, נכון, אבל אם הדבר הזה, כן, של אוי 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 אתה תיכשל, ואוי אוי אוי גם אולי גם רגע, א', כמות הנכשלים... דרך אגב, גם בכישלון יש ודאות, כי אם אתה מסביר לבן אדם שהכישלון, המחיר שלו, הוא מחיר סביר, הוא לא נורא, אז אין לך מה לפחד. ודאות. תן לך דוגמה, היום, מחר, לפני שבוע, טייסים בכל העולם, לפני כל המראה לטיסה, יתדרכו על פי הנהלים, מה יקרה עכשיו אם ילך להם מנוע ברגע הכי חמור בטיסה, ומה עושים, סדר פעולות. 99.9% מהם לא יחוו דבר כזה בחיים שלהם. אבל עדיין הם מתדרכים בכדי לייצר איזושהי ודאות שהנה, דיברנו, ידענו, אנחנו נדע מה לעשות כשצריך את זה. אבל מה שאני שומע מהדברים שלך זה דבר בכלל הפוך. אני אומר, אתה אומר, בוא ניקח את מנכ"ל תנובה הבא, ובכלל נגדל אותו בשב"ס, או במשטרה, בתנאי ודאות, בצבא. לא, קודם כל החיים בצבא לא יותר ודאיים או לא ודאיים מאשר החיים של מנכ"ל בחברה, בארגון אזרחים. אבל אם אתה זוכר, אמרנו, בוא נדבר על אמון. קדימה. כי מי שמוביל את המערכת בתנאים של אי-ודאות, גם אם זה היה ודאות וגם אם זה אי-ודאות, זה אותו קודקוד, אותו אחד שעומד למעלה, זה נכון לגבי החיים בצבא, וזה נכון לגבי, יש את המילה אמון. למה האמון הוא דבר כל כך קריטי? למה? כי בסופו של דבר, כשמנהל, מה מנהל אומר? הוא אומר, תראו, אומר לאנשים שלו, אם נעשה א', ב', ג', אז נצליח. אבל כשאני קונה חיתולים, אני מסתכל ממנכ"ל חברת החיתולים שלי. לי יש במטוס בין 200 ל-400 איש בכל טיסה. הם לא יודעים אפילו איך אני נראה. אבל כאן, רגע, קודם כל אני דיברתי על אמון של האנשים שעובדים בארגון או ביחידה הצבאית, שצריכים ללכת אחרי המפקד או אחרי המנהל שלהם. רגע, לגבי ארגון שמוכר מוצרים, האמון הוא יותר מול שם החברה. יש קשר בין הדברים? יש, בוודאי שיש קשר. אבל תן לי רגע לסיים רגע את הנקודה של האמון. בוודאי. הרי דבר אחד, הרי אנחנו המנהלים עוסקים... אבוס, אני חייב להכניס את לרגע של אי-ודאות. אני מאוד נהנה. זה באמת, אתה יודע מה? זה ודאי. זה מבחינתי ודאי. גרם לי לתחושה של סמרמורת. אתה רואה? כן, אבל רגע, תן לי... תראה, מידן, אני לא בגיל שלך, ולכן תתחשב, אתה ניתקת לי את חוט המחשבה. כן, זה דבר ודאי. זה לעשות פודקאסט בתנאי ודאות. אתה לא יודע מאיפה זה יגיע לך. נכון, אז בוא נחזור בחזרה לנושא של האמון. כן? מה מנהל בא ואומר לאנשים שלו, ומפקד לחיילים שלו, אם נסתער מימין, אם נעשה ככה, ואם נוריד מחיר, ואם לא נוריד מחיר, ואז יהיה מצבנו יותר טוב. האם הוא יכול להוכיח את זה? לא. אין דרך להוכיח. אגב, גם על העבר יש ויכוח. לא כל שכן על העתיד. אז מה גורם להם ללכת אליו? רגע, וכאן נכנס האלמנט של האמון. למה? אם אתה לא יכול להוכיח, כן, אז היכולת שלך לכך שאנשים ילכו אחרי מה שאתה אומר, היא תלויה במילה אמון. כמו שלמשל, תראה, אנשים מאמינים, וסליחה, אני נכנס פה לשדה מוקשים, אנשים מאמינים בקיומו של האל. איך פעם שאלתי את אבי, זיכרונו לברכה, מה גורם לך להאמין, כן, בקדוש ברוך הוא? אז הוא אמר לי, עמוסי, אם היה הוכחה לקיומו של האל, זאת לא הייתה ידיעה. סליחה, זאת לא הייתה אמונה. ידיעה, זאת הייתה, לכן זאת נכנס האמונה. כן, לכן זו האמונה ולא ידיעה. אותו דבר לגבי מנהל. האמון. עכשיו, מה מייצר את האמון? ומה פוגע באמון? זו סוגיה שאגב שווה שאנחנו ניתן עליה את דעתנו בפרק מיוחד בעניין הזה. אז תראה, אנחנו מתקרבים לרבע שעה, באמת מדברים פה על גם על ניהול בתנאי ודאות, שבסוף לא צריך להיות מנכ"ל תנובה, אתה מנהל כרגע את המשפחה שלך, את הילדים שלך, את הממד שלך, וגם על האמון שהוא מאוד תורם להתנהלות או ניהול בתנאי ודאות. וזה אנשים שאתה מסתכל עליהם, אתה מקשיב להם, אתה מאמין לחלקם אולי לא, אבל האמון הזה מחזיק אותך. זה מה שאתה אומר. להסתכל על אנשים שאתה מאמין להם, זה מחזק אותך, נגיד נכון. ככה, בתנאי אי-ודאות. מאוד קשה, אחד הדברים שאני אומר, מאוד קשה. וסליחה רגע, ומסתכלים גם עליך. זאת אומרת, כשאתה עכשיו הולך לממד בבית,
או יורד לסופר ועושה רשימת קניות, השכנים שלך, הילדים שלך, המשפחה שלך, הם מסתכלים עליך, כי גם הם מחפשים את האמון, לא רק אתה מחפש אותו. ללא אמון, בקיצור, הסכמנו שללא אמון, וגם ניסיתי להסביר גם, ממה נובעת המילה אמון או אמונה, בהיבט של יחסים שבין מנכ"ל לאנשים שלו, לבין מפקד לאנשים שלו. אחד הדברים, למשל, שאנחנו אומרים, משתמשים בביטוי, כן, משפחת בנק לאומי, משפחת זה, משפחת זה. מה הקטע? מה הסיפור? כסלוגן פנימי אתה מתכוון? כן, לא, אתה שומע הרבה פעמים כסלוגן, אתה יודע, אתה הרי באלעל. נכון. רגע, וגם אני הייתי באלעל איזה שנה, שנתיים. נכון. כן, רגע, והשתמשנו בביטוי משפחת אלעל. למה עושים את זה? רגע, למה? זה גם כן אחד, זה כדי ליצור יחסים אינטימיים בין העובד לבין החברה, לבין המוצר לבין החברה. שהם מחזקים את האמון? הם מייצרים מערכת, אם אפשר לבוא ולהגיד, אתה יודע כמה שזה נשמע צינית, מערכת יחסים אי-רציונלית. יפה, וזה תורם לניהול. זה תורם במידה רבה לנכונות של אנשים. עכשיו אני אתן זאת אומרת שמנהל שמייצר מערכת יחסים לכאורה משפחתית, בוא נגיד את זה בשפה פשוטה, יש לו איזשהו יתרון על העובדים שלו. האם יש לו, תראה, קודם כל, האם זה נקרא יתרון, יש לו קודם כל אחריות יותר גדולה על העובדים שלו. אבל זה גם אם הוא לא היה קורא להם משפחה. רגע, זה, מה בעצם, כשאנחנו משתמשים במילה משפחה, כן, אנחנו בעצם רוצים ליצור יחסים לא רציונליים. למה? מה אתה מצפה מהעובד שלך? אתה מצפה מהעובד שלך שיבוא כל יום לעבודה, ייתן את חלבו ודמו, הרבה פעמים בשביל מה? רגע, בשביל למכור עוד בחוגלן, נניח עוד שקית חיתולים, כן, או לצורך העניין באלעל למכור עוד כרטיס טיסה. האם זה התנהגות רציונלית? לא בהכרח, כן, לא, אבל אנחנו יצורים לא רציונליים. כי אנחנו מצפים, רגע, אנחנו לא רוצים לבוא למקום עבודה רק בשביל למכור עוד שקית חיתולים, אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו עושים משהו שהוא הרבה יותר טוב מזה. אבל אולי נחזור לרגע קצת לתלם הראשי של השיחה שלנו, זה מה שנקרא ניהול בתנאי אי-ודאות. כן, בעצם אתה צריך לנהל ארגון, והשאלה היא, איך מנהלים ארגון? זה אפילו הרבה יותר מסובך מאשר ברמה האישית. כן, אבל אתה אומר שללכת לכיוון הקשר האמוציונלי, זה יכול מאוד לתרום לנו. זה תורם למוטיבציה, אבל זה לא הדבר החשוב. אחד המגבלות של ארגון, בייחוד ככל שהוא נעשה יותר גדול, הקושי שלו להתמודד עם אי-ודאות, למה? מה מייצר את אי-הוודאות? שפתאום טרח קורה איזשהו אירוע, ועכשיו אתה צריך להגיב. אם אתה צריך להגיב ברמה האישית, זו מורכבות מסוג אחד. אם אתה צריך להגיב ברמה הארגונית, שפתאום אתה צריך לקחת ארגון שעד היום כיוון את עצמו לצד מסוים, ופתאום, רגע, צריך לזוז, זאת מורכבות ברמה אחרת. ואולי על זה אני יכול להגיד לגבי מה שאמר, איך קראו לו? זה שדיבר על האבולוציה. דרווין. כן? דרווין, הוא אמר, לא החזקים שורדים, אז מי? אלא אלה שיודעים להשתנות במהירות. יפה. עכשיו, רגע, זה נכון לגבי הזה. אנחנו אחרי חי דקות. ואנחנו כל הזמן, איך אתה אומר? מלאים מזוז וגבורה של חי. יפה מאוד, ואנחנו אומרים עכשיו, כל הזמן אנחנו מכנסים את זה לתלם המרכזי, בתוך חקלאי אני יודע. אז אנחנו אומרים, כולנו חיים בסוג של ניהול. 2, בכל ניהול יש אי-ודאות. 3. לא בכל ניהול יש אי-ודאות. הניהול צריך להתמודד עם אי-הוודאות, לייצר ארגון שיודע להתמודד עם אי-הוודאות. וגם זה ודאי. נכון. אז אנחנו אומרים, כולנו מנהלים. בניהול של כולנו יש אלמנט של אי-ודאות. צריך להתמודד איתו. לייצר מערכות יחסים שהן לא בהכרח רציונליות, או ההפך, משהו אמוציונלי, זה יכול מאוד לעזור. כי לא תמיד אתה באמת יכול לדעת. בוא נגיד שאם אנחנו נציג את אחוז היירוטים באזור שלנו, האם זה ירגיע את הילדים, יטריד את השכנים, אני לא יודע להגיד לך. אבל אני כן חושב אז מה רצית לומר? לא, אני רציתי רגע
לחדד את 3 נקודות האלה, כי בסוף אנחנו מדברים, כי כיף לנו, אבל גם מישהו שומע אותנו ויכול להפיק מזה משהו, אז עשינו את שלנו. אז אחד, קודם כל דיברנו, שאחד המחויבות של מי שעומד בראש הארגון, גם אם זה מנכ"ל וגם אם זה מפקד, וגם אם זה מפקד טייסת. כן, זה קודם כל שעם אי הוודאות הרבה פעמים אינהרנטית בפחד. נכון. כן, כמה שאנשים יגידו מאצ'ו, וכמו שאמרתי, נתתי איזושהי עצה קטנה, איך להתמודד עם פחד. כן, תמיד, אגב, גם כמנהל או כמפקד. אוקיי, ממה פוחדים בדיוק, ואיך מתמודדים עם זה על ידי זה שאתה לוקח את הדבר הכי גרוע. אבל תראה, באי ודאות אתה לא תמיד יודע ממה אתה פוחד. כי לא, אתה לא לא תמיד יודע מה יקרה. בדרך כלל הפחד נובע מזה שאתה בא ואומר, וואו, נניח לצורך העניין, החברה תפשוט רגל, כן? או אני אפשוט רגל. ואז אתה אומר, אוקיי, אם לפשוט רגל, מה לי קורה ברמה האישית? האם זה דבר שבשבילו כדאי לי להיות כפור ולא מסוגל לתפקד? אבל אני רוצה לחזור בחזרה לנושא של איך אמרתי, הגמישות של ארגון. עכשיו נשאלת השאלה הבאה, מה מייצר גמישות של ארגון? כן? הרי בסופו של דבר, מה אנחנו אומרים? יש אי ודאות, ועכשיו הארגון צריך לשנות ממצב א' למצב ב'. עכשיו, בעצם אנחנו רוצים ואומרים שמי שמנצח בתחרות, או מנצח גם במלחמה, זה שמסוגל להסתגל הכי מהר ולשנות את הכללים. עכשיו, והשאלה, מה מייצר ארגון? מה מייצר? מה בדיוק? איך עושים את זה? זה נורא סיסמה יפה, כן? גמישות, מהירות תגובה, מה מייצר? צריך לתרגל את זה. רגע, אבל אתה מתרגל מה? אני אתן לדוגמה למשל. אחד מהדברים הרי שמשנים, מישהו צריך לקבל החלטה, וצריך להיות מסוגל ליישם אותה. אחד מהדברים שאני הרבה פעמים אומר, מה בעצם מהו הזמן, זה נקרא אגב בניהול, זה נקרא TTM. רגע, עצור. 3 אותיות, 2 נקודות ביניהם באנגלית. לא משנה מה תגיד. חרטה ברטה, מה זה אומר? כן, אבל אולי בכל זאת תיתן לי להסביר. נו, בוודאי. מעבר לבדיחה יש לזה הרבה. לא, אני רק שובר טיפה את האווירה. עכשיו, למה אני אומר? אחד מהדברים שאתה אומר, כדי שדבר יהיה מסוגל לזוז, כמו לצורך העניין, מכונית שצריכה לשנות כיוון מימינה לשמאלה, כן? יש מכוניות יותר זריזות, יש מכוניות פחות זריזות, וזה עניין טכנולוגי שמייצר את זה. לגבי ארגון, מה גורם לכך שארגון? אז למשל, בוא ניקח את אחד מהדברים שהוא בתוך התהליך של ה-time to market. כמה זמן לוקח מהרגע שמשהו בחוץ משתנה, עד הרגע שהחלטה מיושמת. רגע, אבל תגיד, איך אתה יודע מהו סף השינוי? החוץ משתנה כל הזמן. צריך להיות שינוי שהוא נכון, אבל עד היום, שינוי שגם זיהית והחלטת שהוא השינוי שדורש ממך לזוז. אני אתן החלטה בנאלית. כן. בסדר? זה לא אופייני לך, אבל אני זורם. כן, מתחרה שלך עשה החלטה, הוריד מחיר. עכשיו, בניגוד למה שעשית עד היום, אתה צריך לקבל החלטה, לשנות מחיר. זאת אגב החלטה מהסוג של החלטות הלא נעימות, הקשות מבחינת כלכלית, אבל מאוד קלות יחסית לבחינת היישום. עכשיו בעצם, אחד לוקח כמה זמן עד שגילית שהמתחרה שלך עשה משהו. מהרגע מה שנקרא, קרה משהו בסביבה החיצונית, עד הרגע שעכשיו, אוקיי, בוא נקיים ישיבת הנהלה. כמה זמן לוקח עד שמקיימים ישיבת הנהלה, עד שמתאמים אותה. עכשיו מקיימים את הישיבת הנהלה. כמה זמן לוקח עד שמתקבלת החלטה. למשל, מישהו צריך להכין מצגת. כן, רגע, האם בסופו של דבר, וכמה פעמים נתקלת בארגונים שכל ישיבה מייצרת את ההחלטה הבאה. אתה יודע, אני אתן לך דוגמה שבטח מעסיקה לא מעט אנשים שמקשיבים לנו עכשיו, ומפילה להם איזה סימון, ואתה יודע, אומרת, איך יכול להיות שהצבא הישראלי יחד עם צבא ארצות הברית הכינו משהו מאוד מאוד משמעותי בימים האחרונים במבצע שאגת הארי, מצד שני, הביטוח לאומי עוד לא שילם לאנשים כסף שהוא חייב להם כבר עוד מהמבצע בקיץ. או שאנשים שמפונים לא מקבלים את הדיון. כלומר, איך יכול להיות שמצד אחד ארגון, כמו נגיד ממשלה, משרד ביטחון, צבא, מתכנן משהו לתפארת תפארות, אבל לא יודע בשגרה להתנהל עם דברים פשוטים. אבל אני יכול לשאול שאלה יותר מורכבת. בוודאי. אבל לא, אותי אל תשאל שאלות מורכבות, כי אני לא יודע לענות עליהן.
נו, אבל גם אני לא. תפרק לי. עכשיו אני אתייחס לנקודה הזאת. אחד, קודם כל, אתה עוסק בשאלה של ההבדל בין הניהול העסקי לבין הניהול הציבורי של מערכת ציבורית. זה יהיה לנו פרק אחר רק על זה. כן, נכון. אבל בגדול, יש אפשר לבוא ולהגיד... האזרח מסתכל על זה, הוא אומר, זאת המדינה שלי. נכון, אותו דגל. אבל רגע, אני יכול לשאול עוד שאלה. איך יכול להיות שצבא, כן, מפואר כזה, עם מודיעין כזה מפואר וזה, ועברנו את הכישלון של 7 לאוקטובר. נכון. גם זאת שאלה. אבל אחד מהדברים שאנחנו, בוודאי שיש הבדל, כן, וגם על זה נושא שכדאי שנדבר פעם, כן, זה על ההבדל בין האם כל מנכ"ל מוצלח, כן, שיהיה כמה שלא יהיה, מי יהיה מנכ"ל NVIDIA ומנכ"ל אלביט, כן, ומנכ"ל, זה מתאימים להיות גם ראש ממשלה, כי הם היו מאוד מוצלחים, נושא בפני עצמו, לא רוצה לנגוע בו. אבל אחד מהדברים, אני חוזר בחזרה, זה מה מייצר את היכולת. מה מייצר, אתה יודע, שאחד מהדברים שאנחנו נתפלא, שאני דיברתי על האפשרות לצורך העניין, קרה משהו בשוק, מתחרה יצא במוצר חדש, או זהו, והפתיע, ועכשיו אתה צריך לקבל החלטה. אתה יודע מה, למשל, אחד מהדברים זה כמה זמן לוקח לארגון להפנים שקרה משהו בחוץ, שצריך להגיב עליו. כן? גם זה לוקח זמן. למה? כי אם למשל המנכ"ל, סליחה לביטוי, הוא אדם גאוותן, נשוא פנים ועצבני. בוא נוסיף לזה, הוא לא מאמינים, הוא מאמין, רגע, ששום דבר לא יפגע בעוצמה של המותג שלו. אתה יודע שאחד הדברים זה לא יגידו לו בכלל, שמישהו בחוץ עשה מהלך. ואם תוסיף לזה מערכת יחסים לכאורה משפחתית ולא רציונלית בקרב העובדים שלו, שכנראה מאמינים למה שהוא מאמין, או לפחות מזדהים ממה שהוא אומר, אז הם לא יאמינו שבכלל צריך להגיב למישהו שעשה מהלך בשוק. גם זה, רגע, תראה, אם מערכת היחסים האינטימית, כן, והאמון גורמים לכך, כן, שאותו הקודקוד הופך להיות פאפה פדרונה, אני קורא לזה, או איזה מין רגע שאף אחד לא, כולם משתחווים, זאת אומרת, זה כבר לא ראש משפחה, אלא זה ראש קאט, כן? זה סיפור אחר, מתי היחסי האמון גורמים לכך שאלה שלמטה החיילים או העובדים הופכים להיות סייטנים ללא בכלל יכולת לשאול, ללא יכולת לערער ולשאול שאלות. כי אז, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על החדשות בערב, ואנחנו אומרים, איך יכול להיות שכל שרי הממשלה, נקרא לזה הנוכחית והמפוארת והגדולה, למעשה במרכאות, אתה יודע, מדקלמים את אותו נרטיב, את אותם מסרים, מתיישרים, ושפתאום מישהו יוצא כנגד איזה רפורמה בחלב, או באיזה העלאת מיסוי, אנחנו פתאום מתפלאים איזה אומץ לב יש לו. אז שאלת שאלה טובה. רגע, אני רושם את זה. נכון. אמרת שאתה מסכים איתי, שפעם שנייה באופן בלתי צפוי, רגע. לא, זה אי ודאות, אל תגיד לא צפוי, זה אי ודאות. נכון. אז קודם כל, אחד מהדברים שדיברנו עליהם זה הגמישות של ארגון, בעצם שהיכולת של ארגון להשתנות תוך כדי תנועה, היא יכולת המפתח של גמישות ומהירות תגובה. אבל אחד מהדברים שאתה העלית, זה הנכונות בכלל לערער ולשאול שאלות. כן? וכאן אולי נגעת בנקודה הכי חשובה. יש על זה מחקרים, למשל של פרופסור אדמונדסן, שנתחה מהו אותו דבר. מהרבה יכולות של ארגון, אותו דבר שגורם, הוא הדבר הכי חשוב שמבדיל בין ארגונים שנכשלים לבין ארגונים שמצליחים. למשל, מה המשותף לכל הכישלונות הכי גדולים במגזר העסקי, כמו למשל, הכישלון של נוקיה מול אפל, כן? הכישלון של קודק, כן? הכישלון של נטפליקס, לא נטפליקס, בלוקבאסטר מול נטפליקס. מה הם? אחר כך, רגע, לצורך העניין, מלחמת 6 הימים. סליחה, יום הכיפורים, 7 באוקטובר, מה משותף לכולם? ואתה בוודאי מכיר, משותף לאסון התעופה הכי גדול שהיה בעולם התעופה. נכון. מה שמשותף לכולם, זה היכולת, כי בכולם, בנוקיה הייתה היכולת הטכנולוגית לייצר טלפונים עם מסך מגע. לקודק הייתה יכולת לייצר מצלמה דיגיטלית, כן? מה שהיא יצרה זה היה עוד הסרט הזהו. זאת אומרת, בכל המקרים,
המידע שהיה צריך להיות היה בתוך הארגון. ואחד מהדברים שאנחנו שואלים הרבה פעמים, כולל במקרים שאנחנו חווינו עכשיו, איך יכול להיות? איך יכול להיות? המידע היה לפנינו. אז איך יכול להיות? כן, יכול להיות, זה כאשר ארגון, כן, וזה הנקודה הכי מפתח שאומר גם המחקר, זה היכולת של אנשים לשאול שאלה, או בשפה המקצועית קוראים לזה psychological safety. היכולת של אנשים, רגע, לקום ולהגיד, הלו, המלך הוא עירום. הלו, צריך לשנות. אז תראה, באמת הגענו פה לאיזה שיא די מהר. הזמן הממוצע לפרק פודקאסט מצליח הוא בין 32-34 דקות, ואנחנו עוד מעט באמת נסיים בשיא, ונעבור לפרק הבא. אני, בתור מסוקאי חקלאי, ושמחפש דברים פשוטים, אז אני כל הזמן חוזר להתחלה. ואומר, חבר'ה, אנחנו כולנו מנהלים, במידה זו או אחרת, או נושאים עינינו אל מנהלים, חיים בסביבה של אי-ודאות. אבל יש דרכים להתמודד עם זה. ואם כולנו נתפוס את עצמנו, במשפחה, בבניין, במושב, בעיר, בטח במקום העבודה, כסוג של חברה, ובאמת נאמץ את מה שאתה אומר, שאנחנו יכולים לקבל את ההצעה הכי טובה שתשנה את חיינו, מהבן אדם האחרון שאנחנו מצפים לקבל את זה ממנו. רק אם נהיה באמת פתוחים, אנחנו גם נדע לעשות את זה משהו. כן, אבל זה לא מספיק, כי ברמה הניהולית אמרתי, אחד מהיכולת הכי חשובה של ארגון, זה שכל עובד, חייל, מפקד, יוכל לקום ולהגיד את דעתו, ודעתו תשמע. זה נכון. רגע, ודעתו תשמע. עכשיו השאלה, איך גורמים לכך? אתה תשאל את רוב המנהלים ורוב המפקדים, האם באמת היכולת הזאת להביע, יגידו לך בוודאי. הדלת פתוחה, הדלת פתוחה. השאלה היא, כן, תראה, כן, כל ועדת חקירה, מכל הכישלונות הגדולים שאמרתי, הצביעו על אותו גורם. הגורם של הקברניט, כן, במטוס הזה של התאונה האווירית, שלא נתן, לא אפשר, או שהקצין הראשון שלו פחד להגיד לו, הלו, אתה טועה, אין לך רשות להמריא. או לצורך העניין נוקיה, ואותו דבר לגבי קודק וכן, תמיד אותו גורם. נכון. שהמידע היה בפנים, השאלה היא רק דבר אחד, זה איך אתה גורם לכך, ותן לי לסיים, אני כבר רואה שאתה זז ככה, בנוחות, כן, ורגע, וזה לא בלתי צפוי. זה איך גורמים לכך, למרות שכל המנהל יגרום לכך שזה קורה, והנה אני אתן למשל שני טיפים. טיפ ראשון, זה מה כל כך קורה, למה לא לשאול בסקר ארגוני, פעם בשנה, באיזה מידה אני העובד יכול להביע את דעתי, או אני החייל, או אני המפקד, יכול להביע את דעתי בניגוד לדעתו של המנהל או המפקד שלי. יש תשובה לזה. אחד, אנונימי לשאול את השאלה, כן. אני שאלתי בכל ארגון שניהלתי. מה הדבר השני? שאלתי את זה. והדבר השני, כן, לצורך, הדבר השני, אתה יודע להגיד מה הדבר השני? אני לא. אז אחד מהדברים ברמה של הדבר השני, זה אותו, איך אתה מנהל את הישיבות, איך אתה מנהל את היחסים שלך עם האנשים. תראה, אם אתה ממנה אנשים, כן, כי הם נאמנים לדעתך, כן, כי הרבה פעמים מנהלים אומרים, מה אתה רוצה? אני בוודאי מנהל אנשים, ממנה אנשים שנאמנים לדעתי. אז אמרנו דבר אחד, תראה, זה אפילו נשמע אבסורדי, כן? אתה צריך לנהל, אתה יש לך אינטרס שאנשים יגידו לך את דעתם, רק גם אם זה מנוגד לדעתך. אבל עכשיו, אנחנו בסוף חיים בעולם שדברים קורים בו. לא כי זה נכון, כי הם פשוט קורים בו. ויש הסבר לכל מה שאתה אומר. למה הדברים קורים? אנחנו גם נדבר על זה בפרקים הבאים. אני אגיד לך למה. רגע, אבל לא שאלתי אותך. זה היה שאלה רטורית. נכון, אבל אני יכול להגיד שבעולם התעופה, שנעסוק בו בפרקים הבאים, לא פתרו את זה, אבל מתמודדים עם זה כל הזמן. על ידי CRM. כי יש, לא רק, אבל יש באמת היררכיה ויש אחריות, והדברים מאוד לצורך העניין קריטיים. כמו שאמרת, אסון התעופה בטנריף, זה אסון של 500 פלוס הרוגים. 83. 583 הרוגים, שבאמת... באמת אוסף ועוטף לנו את כל מה שאמרנו. אבל אנחנו הגענו לדקה שהיא דקת ה-C הממוצעת לפודקאסטים נשמעים, ואנחנו בפודקאסט נשמע. ואני רוצה להוסיף פה בנקודה הזאת, כדי שזה יהדהד
כי יש לזה השלכות מעשיות לכל מנהל ולכל מנהיג, כן? אתה צריך, זאת אחריותך, וכשמנהל בא ואומר, מה אתם רוצים? לא אמרו לי. לא משכו בדש בגדי. כאן אני אומר, אתה נכשלת כי לא משכו בדש בגדך. אתה נכשלת כי לא אמרו לך, כי לא יצרת סביבה ארגונית שבה אנשים מרשים לעצמם לומר לך. חברים, וזה האחריות הכי גדולה של מנהיג. אנחנו היינו בפרק הזה של קברניט מהמנכ"ל. אני הייתי מידן בר, זה עמוס שפירא. מה זה? מה, אני חפץ? הוא אמר לי פעמיים שאני צודק והוא מסכים איתי, אל תדאגו, זה ישתנה, ואנחנו, אני רוצה להגיד לך תודה, אני מאוד נהניתי, באמת נהניתי, ואנחנו עוברים לפרק הבא.